מאיר, פיק אנד רול עם סורקין. נואל סורקין, מקבל סורקין, כדרור אחד סורקין, סיבוב אחד סורקין. סל ועבירה. בורג יעשה את זה בשביל כולם, חלש וקצר. איתן בורג גבר על מאיר בלי בעיה בכדרור, רק במקום לסיים, משום מאיר החליט לתת אסיסט. מאיר! סורקין חזר על משבצת של ריברו. הנה מאיר. חצי מרחק. ג'אמפ שוט נקי ומדויק. לא בא לידי ביטוי במשחק הזה. מאיר על הריבאונד, עם המסירה, סורקין אומר, טוב מה, אני יכול להציע, אני יכול מימין, שמאל, מה בא לכם? שזה קבוצה באמת של שחקנים יוצאי דופן. למעלה מחצי מהקבוצה הזאת, בגיל של שחר דורון, כבר היו שחקנים אמיתיים ב-ACB. אני לא מוצא גם ביד מהקו. את הקבוצה שלו. מבחינת קליבן ספציפית, אחת מארבע. הנה מאיר, כדור נהדר לווב. לווב, בלי שנרגיש. שתי דקות עשרה בצד לסיום. מאיר, חצי מרחק חופשי. חצי מרחק מדויק. מה עושה מאיר עד עכשיו?